כתוב בתורה, רבקה אוהבת את יעקב, כתוב אוהבת. לשון אוהבת. ואיך כתוב על יצחק, ויהב יצחק את עשיו. לא כתוב יצחק אוהב את עשיו. אלא לשון של פעולה. יהב, שהיה צריך לעבוד, יצחק היה אהב את יצחק את עשיו, לא ממש בתוך עבודה של פעולה. היה צריך לעבוד על עצמו לאהוב את עשיו. כי הוא ידע באמת שהוא לא בסדר. אבל היה עושה על עצמו עבודה שכן יאהב אותו, כי הוא היה רואה טוב את הנקודות טובות שלו. הנה הוא מכבד אותי, הנה הוא שואל אותי, הוא מנסה להראות לי, הוא מנסה את זה, בסדר. אז אני חייב לעבוד עצמי, ולעבוד באמת. זו נקודה חשובה שכל אחד יקשיב טוב לנקודה הזאת. ויש ממש מאוד חשוב שיקשיבו לנקודה הזאת. כי היצרה של הבן אדם, כשרואים ילד שטיפה לא זורם בכיוון שרוצים, אז כמובן היצרה מכניס להורים מין כזה, מין ממש כמו, אפילו לפעמים שנאה אפילו לילד, אפילו לפעמים שנאה, או קצת ככה, בטח כל שקל שבטח לא אהבה. לפחות אם לא שנאה, בטח לא אהבה. אז אני צריך לדעת, לא נכון. אתה רואה, תסתכל נקודות טובות, תסתכל על האפשרות שעדיין הוא כן מחזיק, עדיין הוא כן, ותעבוד, תחבר, תכניס בעצמך אהבה לאהוב אותו. כי על ידי אהבה תוכל כן לקרב אותו.